כשאת חושבת, אני לא טובה, אני לא מוצלחת, אני לא הולך, אני לא זה, במיידי זה מפעיל לך את הגוף. מה את חושבת שדברים שאת צריכה לעשות אותם לא עובדים לך, אז מה עולה לך בראש? אני חושבת דברים שעולים לכולם. אני גרועה, אני לא טובה, עכשיו אני הולכת מכאן, בורחת מפה. ושחושבים את זה ככה, אז מה אז את מרגישה? כי הגוף ישר מרגיש. רעידות, זיעה, אני לא נוח לי בגוף שלי, לא נוח לי בעור שלי, לא לגעת בי. באופן כללי שתדעי, כשאת כבר מרגישה משהו בגוף, תזכרי שעברת 3 שלבים. עברה מחשבה בראש, המחשבה הזאת הפעילה רגש, והרגש הזה הפעיל את הגוף שלך. אז תמיד שיש לך איזשהו משהו שאת מרגישה את הגוף, עברת 3 שלבים. איך אנחנו יכולים לעצור את זה? כי כשאת חושבת אני לא טובה, מה את מרגישה שאת מה? תסכול. מתי את זוכרת שפעם ראשונה הרגשת תסכול? אני חושבת שזה התחיל בעיקר בתואר. יותר מדי קורסים, יותר מדי מבחנים, עבודות, עבודה תוך כדי. ואז מה מרגישים שיש יותר מדי עבודות, התמחות, עניינים, אז מה מרגישים ש? שכרטיס ראשון בתאילנד ולברוח מכמה שאפשר. יפה. גדלת בתחושה, היה שם איזשהו אמא אבא פרפקציוניסטים, היה צריך לעמוד באיזה רף, להביא תוצאות? אמא וורקולית, אבא איש צבא. את בכורה? כן. זאת אומרת, ציפיות לא פה, אלא אחרי השמיים. שלום לחרדה, ואנחנו מבינים מאיפה היא הגיעה.